שלום חברים שלי, אנחנו נפגשים שוב, אבל הפעם במשחק אחר, Cut of the Lamb. כן, משחק ישן ולקראת ה-DLC שיצא, ואני רוצה לשחק את המשחק הזה. ראיתי גיימפליי שלו, אני יודע על מה הסיפור מתרחש ומה קורה כאן, אבל רציתי לשחק אותו בעצמי. אז הנה אנחנו מתחילים. New save, ואנחנו מתחילים. תקשיבו, אני רואה... אוי, מה זה? תקשיבו, אני רואה שאני מקבל הרבה צפיות, אבל אני לא מקבל לייקים וסאבים. איפה הלייקים והסאבים? אז חברים, אם אתם נהנים מהסרטונים, שימו לייק וסאב. קדימה, זה לא עולה לכם שקל, ולי זה עולה מלא כספים על המשחקים האלה. הנה הם חסמו אותי. תנו לי לעבור, תנו לי לעבור. הם לא נחמדים הם. Get by my massive monster. אוקיי. או שלום לך. אתם לא מעניינים אותי אתם. איפה אני? או שלום, הנה זה, הנה, איך קוראים לו? אני לא יודע איך קוראים לו, אבל הנה הוא, the one who wait. האחד שיודע או האחד שמחכה? Stage to me, I would give you life again but at a price. אוקיי, הוא שואל אותי אם אני רוצה לבנות קאט על שמו בשביל שאני אחזור לחיים. כן? כמובן. אני אלך עם האבסולוט אני מקבל את הכתר? איזה כתר! טוב נו. קיבלתי בגדים משום מקום. בוא. I'm killing all. אני הולך להרוג את כולכם. אני הרוג את כולכם. את כולכם אני אשמיד, יחסל ויהרוג. יש פה... מי אתה? אתה לא מעניין אותי. רצו אותם, לא יודע מה אתה, אבל אני ארוס הכל כי... I'm unstoppable. טוקי. ביי טוקי. או שלום. אני ארוג את כולם. יש 4 אפשרויות ללכת אליהם. ואני מצאתי את האופציה הנכונה. I'm just a pro. ואני אלך גם למטה, כי שאמרתי שאני אחסל את כולכם, אני התכוונתי לזה. שאמרתי שאני אחסל את כולכם, אני התכוונתי לזה. התכוונתי לזה. אני ארוג את כולכם. ניסיתם להוציא אותי להורג, אני אוציא אתכם להורג. תמותו. למה הם שמנים יותר עכשיו? טוב, זה משנה, איך שאני יוריד להם את הראש.
ממשיכים במסע. או שלום, מטבעות ודלת. עכשיו אני מקבל את החבר הראשון שלי? תן לי לקחת את החבר שלי, זוז. חבר שלי בסכנה, איך לשחרר אותו? Leave my friend alone. Leave my friend alone. בוא לפה. חבר! אני בא חבר. מה עשיתי לו? טוב, כזה מעניין אותי, אני ממשיך לשלב הבא. שלום. הוא נותן לי מקום לקט. איזה כיף. אני מקבל מקום לקט. 33 קילים בשתי דקות. איפה אני הולך? מדיום, מה אני נראה לכם פה? הנה החבר שלי. אני בחבר. אני יכול לשנות את השם. אתה הולך להיות קוף. אתה קוף. קוף האש. קוף האש האגדי. הוא ממש נאמן עכשיו. אוקיי, אתה החבר הראשון שלי, אז מנקי. תלך תחצוב עצים. אני צריך עכשיו, אתה לא מעניין אותי. אני צריך 5 עצים ו2 אבנים. אחד. 2, ועכשיו נחצוב את העץ. תעזור לי לחצוף את העץ הזה. זה לוקח יותר זמן משציפיתי לחצוב עץ. אני פשוט אחצוב את הקטן וזהו. עכשיו מה אני מכין? אני מכין מנגל. איפה אני אעשה את המנגל? נניח אותו. פליפ זה בריבוע. טוב. כאן הולך להיות המנגל. הולך להיות הרבה מנגלים פה. אני יכול להכין פה אוכל. אוקיי. סבבי. נמשיכים למשימה הבאה שלנו. קולט בריז ובריז. בריז, הנה. בוא אני אכין לך מרק ככה. קח מרק. הנה יש לך פה מרק. היי. אוקיי, אני אביא לך עוד גולד. לה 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 לה. טוב חברים, זה היה כיף, ואנחנו נמשיך את God of War או את Cut of the Lamb בסרטון הבא. ביי ביי.